אחד מהג'אנרים שמאוד אני מתחבר איתו מבחינת מוזיקלית, זה מה שנקרא הגל החדש של האבידנס ואוקולט רוק. אני גם חייב להגיד כמה דברים. קודם כל, שאנחנו מגדירים, יש פה שתי שוגים שמכולה דומים מבחינת מוזיקלית, יש לנו את האבידנס רוק ואת האוקולט רוק. וידנס רוק, פחות או יותר, אנחנו מגדירים היום את כל החזרה לסגנון של הרוק של תקופת ה-70. כל מיני להקות שמנסות להחזיר את הרע לישנה. אומנם זה לא דבר כל כך יחסית חדש, זה התחיל לפני אפילו כמה שנים. למעשה, היו להקות כאלו, למעשה, אני עכשיו בא לי בראש לפני כמה שנים, כמו Wolf Mother, או להקת The Answer, שהם כן ניגנו איזה סגנון יותר של Hard Rock של 70's, למשל יותר כאילו השפעות מלד זפלין וכו'. אבל, רואים את זה גם עוד יותר בשנים האחרונות, ששם ממש הרבה להקות מנסים לנגן כמו פעם. כמו פעם, הם עושים את זה בצורה מאוד דווקא איכותית. בתוך הוידנס רוק יש גם מה שנקרא האוקולט רוק. האוקולט רוק הראשוני התחיל פחות או יותר גם בתקופת ה-70. להקות, יש למשל שתי להקות מאוד מאוד חשובות של אותם זמנים, שלצערנו רק שתי הלהקות רק באלבומים הראשונים שלהם, הם ניגנו אוקולט רוק, אחר כך הלכו לכיוונים אחרים. אנחנו מדברים על להקת האמריקאים של האמריקאים קובן, שהוציאו את האלבום הראשון שלהם ב-1969, אם אני לא טועה, שהיה מאוד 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 קרוב לכיוון הדז'ו שלב של הסאונד של בלק סבאת של אותם ימים. שם היו כמה דברים גם של השפעות מבלוז, אפילו היה להם שיר בשם בלק סבאת, היה להם איזה, נראה לי מישהו מהאנשים של הלהקה היה נקרא גם אוזי משהו, כאילו כל מיני דברים מאוד לכאורה דומים לבלק סבאת, וקידמו עם האלבום הראשון שלהם, קידמו את בלק סבאת, כן, שנה אחת מבחינת הדבוט אלבומים שלהם. אבל חוץ מקובן, היה עוד להקה בשם Black Widow, אלמנה שחורה, שגם הם באלבום הראשון שלהם, הם היו יותר מדי, מה שנקרא, אוקולט. אז אנחנו מדברים על אוקולט, אנחנו מדברים על להקות שדיברו בעיקר על, על דברים יותר כאילו אוקולטיזם, סטניזם, רוחניות כזאת או אחרת, אולי לפעמים גם פגניות, מגיקה שחורה, כל הדברים האלו, כן, ביחד, כדבר אחד. עכשיו, הדבר הזה אומנם חזר עוד יותר בתקופה שלנו, איזה סגנון של חזרה, כאילו, תראה לי ישנה, כל מיני להקות שמנסות לקחת את הסגנון של קובן של פעם, או של בלק ווידו, ולהביא אותו את זה להיום, ודווקא האוקולט רוק של היום יש לו אפילו יותר הצלחות ממה שהיה לו פעם. עכשיו, היום אני אדבר על אלבומים האהובים שלי של אוקולט ווידנס רוק דווקא מהלהקות החדשות. כן, אז אני לא אדבר על מה שהיה בתקופת ה-70. מה שכן, אולי הדבר היחיד שאני אביא פה, שהוא טיפה יותר ישן בין תקופת ה-70 לתקופת ה-80, היה מוזיקאי מאוד מיוחד, שהמוזיקה שלו אי אפשר להגדיר אותה ב-100% אוקולט רוק, אבל, הוא השפיע מאוד לסגנון של אוקולט רוק אחריו. ואני מדבר על הרוקיסט רוקי אריקסון, שלצערנו גם נפטר לפני כזמן קצר יחסית, rest in peace. ונכון, היה לו המון בעיות פסיכולוגיות, ונפשיות, אבל
הוא עשה המון עבודה טובה, גם עם הלהקה הראשונה שלו, כן, לסרטים פלורנטן ללווייטור, שאם אני לא טועה, וגם עם הלהקה שלו מעצמו, רוקי אריקסון and the Aliens. אוקיי, ואם אני לא טועה, זה אלבום The Evil One, נראה לי זה נקרא השם של אותו אלבום. בעיקר הוציא, נראה לי אם אני לא טועה, שתיים או שלוש אלבומים תחת השם שלו, רוקי אריקסון. ודווקא באלבום הזה יש לנו גם את השיר White Faces, בו עשו קובר The Devil's Blood. שירים שלו גם נעשו כקוברים על ידי גוסט וכו' וכו' וכו'. אז אני כן מזכיר אותו כאן. ועכשיו בואו נעבור על להקות יותר חדשות. שלב ראשון, אחד מהלהקות הכי אהובות מבחינתי של אותו ג'אנר, זה להקת מקנדה, להקה מקנדה, זה נקראת להקת Blood Ceremony. עכשיו, Blood Ceremony הם מאוד מיוחדים, גם שבאיזשהו שלב הם כאילו הרבה אנשים אומרים שהם מאוד דומים לג'ית'רו טול, בגלל שיש להם גם את הזמרת שלהם, הפרונט וומן שלהם, היא גם הקיבוריסטית וגם היא מנגנת בחללית, ובגלל זה כאילו איך אומרים, קושרים אותה עם ג'ית'רו טול. ובכל אופן, נכון, יש להם השפעות של ג'ית'רו טול, ויש להם השפעות של בלאק סבת, ויש להם, וגם זה להקת של אוקולט רוק, יותר לכיוון אולי הפגניזם ממה של הסטניזם, אם כן. ואני יכול, כאילו כל האלבומים שלהם מאוד חשובים, גם The Ascent Once, זה אלבום מאוד חשוב. אני פה אביא דווקא, אם אני לא טועה, אלבום שלישי או רביעי, זה אני לא זוכר לי, זה נקרא Lord of Misrule, אוקיי? ומבחינתי זה אחד מהאלבומים הכי חשובים, גם של הלהקה וגם של אוקולט רוק בכללותו. Blood Ceremony מקנדה. ואני ממשיך עם להקה שהזכרתי אותה כאשר דיברתי על ה-Worst to Best של האלבומים של Electric Wizard. ואני מדבר פה על להקה מארצות הברית שנקראת Satan's Satyrs. הלהקה כבר לא קיימת, הוציאו 4-5 אלבומים וב-2018 התפרקו. המאסטר מיינד של הלהקה הוא היה באיזשהו שלב גם מנגן ב-Electric Wizard, וזה להקה ממש שנקרא כאילו ממשיכים את הדרך של Electric Wizard. הם מנגנים איזה סגנון בין דום, בין שלאג' לבין סטונר, הכל ביחד, כמו Electric Wizard. וגם, כמובן, כל המילים שלהם זה בתוך האוקולט רוק. כאן אני מביא את האלבום השני, יש אנשים שמעדיפים את האלבום הראשון של הלהקה, פה אני מביא את האלבום השני שלהם, Die Screaming. מי שאוהב את Electric Wizard, שיחפש אותם, וגם מי שבכלל אוהב את אוקולט רוק, כדאי לבדוק גם אותם. ואם כן, נדבר גם Electric Wizard. Electric Wizard, נכון, מבחינת הג'אנר יותר זה בתוך הדום, יותר בתוך השלאג' או בתוך הסטונר. אבל מבחינת המילים, הם גם אוקולט. ואפשר להגדיר אותם גם כאוקולט רוק. מכל האלבומים של Electric Wizard, אפילו שהרבה אנשים מעדיפים את האלבומים הראשונים, אני פה, אני אביא את האלבום הכי אהוב מבחינתי, We Live. אוקיי? זה האלבום החמישי שלהם, והאלבום הראשון שהגיטריסטית ליב הגיעה ללהקה. וכאן דווקא יש כל כך הרבה, כאילו רואים את ההשפעות גם של תקופת ה-70, גם במוזיקה, גם בכל העניין של הקובר ארט, כן, הכל זה סגנון של ממש וידנט אוקולט רוק. עכשיו, אני אמשיך עם להקה אחרת שחלק מהאנשים שבתוך הלהקה זה משווידן, משוודיה. דווקא בשוודיה יש לנו הרבה עם להקות שגם יש להם כיוון של אוקולט, אבל הם יותר נכנסים, הם בתוך, אפשר להגדיר אותם יותר כבתוך מטל ופחות כרוק. למשל משווידן, משוודיה יש לנו את הטריבוליישיון, יש לנו
למשל את In Solitude, כבר הם לא קיימים, הוציאו רק שלוש אלבומים והתפרקו. יש לנו את Portrait, או את Black Trip, דווקא מישהו אוהב את הסגנון הזה שיחפש Black Trip. Black Trip מנגנים משהו כמו Iron Maiden של התקופה של פול דיאנו, עם Thin Lizzy, עם אוקולט רוק, מילים של אוקולט, של אוקולטיזם. אבל כל הלהקות האלו שעכשיו דיברתי, הייתי מגדיר אותם יותר כאילו עד איזשהו שלב כקלונים של Merciful Fate, והם יותר לכיוון המטל, פחות לכיוון האוקולט רוק. אבל אם אנחנו מדברים גם על שווידן, אז בואו נדבר על להקה לוסיפר, להקה שהציעה עד עכשיו שלוש אלבומים, והאלבום השלישי האחרון יצא בתוך 2020. באלבום דווקא הראשון שלהם הם עוד יותר אוקולט רוק, והרבה אנשים מעדיפים דווקא את האלבום הראשון. אני אביא את האלבום השלישי. את האלבום השלישי שלהם, האחרון של 2020, שכאן זה יותר לכיוון אבידנס רוק, מבחינת המוזיקה, אוקיי? משהו מעניין, אז אמרת היא, יש לה גם, איך אומרים, השורשים שלה, זאת אומרת, הם מיוון, מצד אחד, וכמובן, מנגן פה, אם כן בכלל, המאסטר מיינד של The Helicopters, שהוא היה כמובן גם הדראמר של The Entombed. אוקיי. ונמשיך עם להקה שמבחינתי מאוד מאוד חשובה, גם של אוקולט רוק, עם השפעות של דום והשפעות של פולק בתוך המוזיקה שלהם. וכאן אני מדבר על להקה מארצות הברית בשם זקס סוף, כן? עכשיו, זה השם כאילו של הבמה, של הזמרת זקס סוף. זקס סוף כמובן לפני זה היו נקראים טוטם, טוטם. וכאן אני יכלתי לדבר, הוציאו עד עכשיו שתי אלבומים, שתי סטודיו אלבומס, שלוש EPs. כאן אני אזכיר את האלבום השני והאחרון בינתיים שלהם, של הסטודיו אלבום, האלבום שלהם. יש אנשים שמעדיפים יותר לדבר על האלבום הראשון. הנה זקס סוף והאלבום Blood Moon Rise. אבל ביחד עם זאת אני אזכיר גם את ה-EP הראשון שלהם, של זקס סוף, שזה באמת בשלב ראשון יצא בשם טוטם, כן, אז הלהקה הייתה נקראת טוטם, אז זה ה-EP בשם טוטם היום, עם שלוש רק שירים, אבל חבל על הזמן, כן, ורק להזכיר משהו כמה ששמתי לב, אם אני לא טועה, יש פה שיר, נראה לי זה השיר השני של האלבום, מתוך השלושה, שמאוד דומה לשיר שנמצא בתוך הדבוט אלבום של האפיק דום מטלרס מקנדה בשם שמולדר, כן? של הזמרת שרה שהיא בבנגרס טיווי. תמצאו שם, אני לא שוכר עכשיו את השיר בדיוק, שהוא מופיע בתוך שמולדר, שמאוד מאוד מאוד לכל הדומה, אחד מהשירים כאן, של זקס סוף, בתוך ה-IP הראשון שלהם, טוטם. ורואים פה את ההשפעות, כנראה ששמולדר מזקס סוף. נמשיך עם להקה שהיא יותר בתוך הווינטנץ רוק, היא לא אוקולט, בשום פנים ואופן, אבל זה ווינטנץ רוק, ואחד מהלהקות שבשקוטה יש הרבה ככה, איך אומרים, התעוררות על הווינטנץ רוק החדש, גם משווידן, גם משוודיה, להגע בשם בלוס פיילס. עכשיו, בלוס פיילס הוציאו עד עכשיו שתי אלבומים, נראה לי שעכשיו אמורים להוציא גם אלבום שלישי, סטודיו אלבום שלישי, ואני פה אני אביא כמובן את האלבום הראשון היותר מפורשם שלהם, בשם גם בלוס פיילס. אוקיי, גם עם זמרת, וגם פה, איך אומרים, רואים את כל, איך אומרים, החזרה של הווינטנץ רוק, או ההיפי רוק של תקופת ה-70. מעניין שהאלבום הזה יצא על ידי New Glare Blast,
אפילו שזה חברת שהיא מיוחדת רק למוזיקה של מטל בעיקרון, אבל הם התחילו גם להוציא כמה דברים שהם לא קשורים בדיוק למטל, והרבה כמובן אנשים שאוהבים גם בלוס פיילס, הם אוהבים גם את הסגנון, כאילו אשר אוהבים גם מטל, אוהבים גם את הסגנון הזה. אוהבים גם את הכל, כן? כל ההשפעות האלו של תקופת ה-70. עוד להקה, אחת מהראשונות בכלל שניגנו אוקולט רוק, אם כן בשלב יותר מאוחר הלכו יותר לכיוון ויטנס, להקה וויטסקראפט. וויטסקראפט, שכאן יכלתי להביא את האלבום הראשון שזה נחשב כאחד מהאלבומים הראשונים של ההתחדשות של אוקולט רוק, אבל פה אני אביא דווקא אחד מהאלבומים היותר מאוחרים שלהם, שהוא יותר מדי קונטרוברסיאלי. אנשים, האוהדים הראשונים של הלהקה לא כל כך אהבו אותו, ואני מדבר על האלבום Legend. למה? כי כאן ממש הולכים יותר לכיוון hard rock, ויותר לכיוון מה שנקרא של... זה פה זה, חומרים, השילוב המתאים בין האוקולט לוינטג' רוק. נגיד את זה כך. גם אלבום מאוד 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 טוב, רק להזכיר שיש כמה אישיויות בתוך המטל שמאוד מדברים ומפרסמים את הלהקות האלו. קודם כל להזכיר את חברת המוזיקה Rise Above, שממנה יצאו כל כך הרבה להקות, גם מהלהקות האלו של האוקולט רוק, למשל בלאד סרמוני, למשל גושט בשלבים הראשונים שלהם, יצאו מ-Rise Above, וכמובן אנחנו מדברים על-Rise Above של לי דוריאן, כן? המאסטר מיינד והזמר של קת'דרל, כמובן לפני היה בנפלם דאת' וכולי, אבל לא ניכנס לזה. אוקיי, אבל חוץ מלי דוריאן ו-Rise Above, יש לנו גם את פנריז. פנריז ודארק ת'רון, שהוא כל כך, איך אומרים, מפרסם להקות כאלו, אם כן גושט פורשמו בעיקר בזכות גם בהתחלה פנריז. יש לנו את פילן שלמו, שגם דיבר ומדבר על להקות כאלו, גם על גושט וגם על וויטסקראפט. אוקיי. כמובן גם מטאליקה, שהם גם דיברו כל כך על גושט. נמשיך. עכשיו, להקה שגם אי אפשר להגדיל אותה בדיוק אוקולט, יותר ויטנס רוק. אחד מהלהקות שממש נחשבים קלונים של בלאק סבאת. גם עד כה הוציאו שתי אלבומים, ופה אני אביא את האלבום השני שלהם. נדבר על להקת אורחיד, והאלבום השני שלהם, The Mouths of Madness. כן, הכל פה כמו בלאק סבאת. מבחינת המוזיקה, השפעה של המוזיקה, מבחינת המילים, מבחינת הקובר, מבחינת השמות של השירים, הכל, הכל, הכל ממש כמו בלאק סבאת, אבל בצורה מאוד מאוד מיוחדת ומאוד טובה. כן, בלאק סבאת, כמובן מדבר של בלאק סבאת, של הפריוד, של התקופה הראשונה של אוזי, ה-5-6, האלבומים הראשונים של בלאק סבאת. ועכשיו נדבר על עוד שתי להקות, כמובן, הלהקה אולי הכי מפורשמת של אוקולט רוק החדש, כמו שאתם מבינים, גם בשווידן, גם בשוודיה, להקת גושט. כן? מי לא מכיר כבר את גושט? אני עשיתי גם סרטון מיוחד רק על אלבומים, על כל האלבומים של גושט. ואם כן, כמובן, פה אני אזכיר את האלבום הראשון שלהם, שהוא פתח את הדלת לאוקולט רוק לכל כך הרבה אנשים היום בתוך המטל ובחוץ מהמטל, את האופוס אפונימוס כמובן, שהוא התקבל, גם תזכרו שפנריס דיבר עליו מאוד מאוד חיובי לפני שאנשים הכירו אותם, והאלבום הזה פתח ממש את הדלת להרבה להקות של אותו סגנון אחרי זה. ונכון שגושט הפכו להיות מאוד מפורשמים, ואני יכלתי גם פה לדבר על עוד כמה להקות, Jazz and the Ascients, זה בעיקר האלבום הראשון שלהם, זה יותר לכיוונים שלנו של אוקולט רוק, אחר כך הם ניגנו משהו יותר פסיכדלי, להקת גוט וכו'. בכל אופן,
אני אתמקד עכשיו ללהקה אולי הכי מבחינתי אהובה מכל הסגנון הזה של אוקולט רוק. הלהקה שהיא הייתה גם מאוד מפורשמת, כמעט כמו גושט באותם ימים, אבל לצערנו כבר היא לא קיימת, ואני מדבר על להקה מהולנד בשם The Devil's Blood. ויחלתי לעשות, ואני אולי אנסה בעתיד איזה סרטון על, דווקא על האלבומים של The Devil's Blood. אמנם לא הוציאו הרבה דברים, רק 3 סטודיו אלבומס, שאפילו אלבום האחרון נחשב שזה לא בדיוק שלם כאלבום. EP אחד, ויחלתי לדבר גם על ה-EP Come Rip. בכל אופן אני אדבר כאן על 2 אלבומים של הלהקה. The Devil's Blood של שלים, Rest in Peace, כן, היה לו את כל הבעיות האלו הפסיכולוגיות והנפשיות. אחד מהדברים כמובן שאני לא מסכים The Devil's Blood זה הסטניזם של שלים ושל הלהקה, וכאילו סטניזם דתי אפילו, שהוא באמת עם כל העניין זה אחד מהלהקות שבאמת לפחות שלים הוא מעצמו האמין בזה כנראה, כן? וזה הדבר שהביא גם להתאבדות שלו לצערנו. טוב, אוקיי, אז אני פה אני אביא דווקא את הדבוט אלבום, את האלבום הראשון, The Time of No Time Evermore, שגם פה יש את השיר הכל כך חשוב, Christ or Cocaine, אבל לא רק, לא רק. גם רואים פה את כל ה, איך אומרים, הסגנון של הווידנס רוק בבחינת הקובר. אבל, ביחד עם זאת, אני אזכיר גם את האלבום השני שלהם. שאפילו נחשב על ידי הרבה אנשים עוד יותר חשוב מהראשון, The Thousandfold Epicenter, אוקיי? שזה גם נחשב חבל על הזמן. אוקיי, זה כלפי ההתחדשות של הוויטנצרוק של ה-70, של התקופת ה-70, אבל של היום, כן? של להקות של המודרניות של היום, האוקולט רוק וההתחדשות שלו דווקא היום. מישראל, מירושלים, סטי מטל וסטי חבי.